כמו שמיקי, אני אומר, אני פה כך נהנה מכל הקבוצה הגדולה שהגיעה לכנס, וכמו שמיקי אמרה, שבו יש קהילה של למידה מתוחשבת שמעבירה מידע וגדלה, ובסך הכל נכון ויפה מאוד, אנחנו מברכים. אני רוצה לספר על איזשהו פרויקט, אחד הפרויקטים של מיטל, שיש לו איזשהו פן מחקרי שאנחנו מלווים אותו במחקרים, ואנחנו בתחילת המחקר ואנחנו נמשיך, ואני אגע בזה בסוף ההרצאה, אבל אני רוצה לספר על הפרויקט עצמו ועל הפרויקטים שלו ועל מה שיהיה פה, ואני מקווה שחלק מכם, בסופו של דבר, או מיד אחרי ההפיכה, נמצא את הדרך להשתמש בו ויבין את הפוטנציאל שבו ויקדם אותו לשימוש מקומי, במוסד, בין מרצים, בין מורים וכו'. אז אני רוצה לספר על מאגר מאור, מאגר של חומרי למידה. לפני שאני רוצה לספר על המאגר, אני רוצה קצת לספר על באיזה קונטקסט המאגר הזה ומה המטרות שלו, באיזה קונטקסט הוא עובד ומה המוטיבציה לפתח אותו. מה המוקד שותף לפיתוח של המאגר. אז אנחנו מדברים כרגע על מאגר חומרי למידה, והוא מתחבר לתנועות ולמגמות בעולם של שיתוף חומרים ופתיחות, למי שמכיר את המושגים של Open Access ו-OER, של Open Education Resource, וכל הכיוונים האלה שאנחנו רואים יותר ויותר, שהתחילו ב-MIT למי שמכיר, ובאונסקו ב-2002, והשכלה לכל, כל המושגים האלה שתופסים תאוצה יותר ויותר, אנחנו רואים אותם בארץ, רואים אותם בעולם, אבל אנחנו רואים אותם בארץ. ובסוף נראה איך אנחנו רואים אותם בארץ, למרות שהתחושה היא שזה עד היום לא היה כך. ואלה אנחנו רואים על הכיוונים והמגמה שאנחנו עושים. עוד דבר שחשוב להכיר ולזכור, מזהים פה שלושה סוגים שונים של מאגרים וחומרי למידה, מאגרים שמאחסנים חומרי למידה. רואים פה את המאגר המקומי. המקומי הוא יכול להיות מוסדי, הוא בדרך כלל מכיל גם את הדאטה וגם את המטה-דאטה. זה אומר גם את האובייקטים עצמם וגם את התיאור של האובייקטים. ויש בכל מוסד אקדמי, יש במשרד החינוך וגופים אחרים. מפתחים חומרים ומאחסנים אותם במאגר שלהם, ובדרך כלל גם החומרים האלה הם גם עבור הקהל שלהם, והשימוש בהם הוא לא פיילי, מה שנקרא. יש קבוצה נוספת של מאגרים שהיא מאוד מעניינת ומתפתחת, זו קבוצה שבעצם מכילה מטה דאטה על מאגרים, זאת אומרת איזשהו פורטל, איזושהי מטריה שמצביעה על קבוצה מאוד גדולה של מאגרים, מאפשרת לו איזשהו שער כניסה מאוד נוח. אנחנו במאור רואים את עצמנו כחלק מהקבוצה הזו, אנחנו לא מאחסנים את האובייקטים עצמם, זה לא צריך לקחת בהמשך, אבל מצביעים על קבוצה מאוד גדולה של מאגרים, זה יכול להיות קיים, מי שמכיר באוניברסיטה הפתוחה שגם תרמו חומרים לעניין הזה, ויש פה רשימה שלמה של מוסדות אקדמיים ולא אקדמיים שתרמו חומרים, וקבוצה רחבה יותר שגם אותה אנחנו מזהים יותר ויותר, זה קונסורציומים בינלאומיים שמשתפים חומרי למידה ובעצם מאחדים כוחות ומשאבים לשימוש חוזר של יותר ויותר מוסדות. רואים את זה באירופה, רואים את זה בארצות הברית, ואנחנו רואים את הגופים האלה יותר ויותר מפתחים. וזה שלושת הרמות של, שלושת הסוגים שאנחנו רואים כחלק ממאגרי חומרי הלמידה. שוב, אנחנו רואים את הפירוט עם דאטה ובלי דאטה, ונזכרנו את זה. אני רוצה להתייחס למשהו שהוא מאוד טריוויאלי, אבל בסוף אני רוצה נקודה אחת חלק מהתוספת שלנו, חלק מהתוספת של השימוש היותר ייחודי של העניין. כולנו מכירים מחזור, כולנו מדברים על מחזור החיים שלו בכדי הלמידה של יצירת התוכן. כל מוסד מפתח תוכן, אנחנו מכירים יותר ויותר מוסדות שעושים את זה בכוחות עצמיים, פנימיים ומפתחים, ויש קורסים שלמים, קורסים יותר, סימולציות וכו'. השלב השני, כדי שמחזור החיים יהיה מוצלח, אנחנו עושים תהליך ההפצה. אתם רואים פה על שילוב של האובייקטים במאגר חומרי הלמידה, הרשאות השימוש, הגדרות המתודה. זאת אומרת שבסופו של דבר המאגר הזה גם הגיע ליעד שלו, צריך איזשהו תהליך של הפצה חכם, תהליך של הפצה מותאם,
וזה מאפשר את החלק השני. החלק השלישי שאנחנו מדברים עליו זה החיפוש בגישה. כשנמצא את האובייקט שאנחנו מחפשים, שתהיה לנו גישה אליו, מנגנוני חיפוש חכמים יותר, איתור ואיזור של האובייקטים וכולי. אבל חלק, הנקודה הרביעית שאני חושב שהיא הכי מעניינת פה בכל הקבוצה הזאת של, של מחזור החיים, זה בעצם היכולת לבנות איכות, בעצם ליצור איזשהו איכות תוכן של תכנים שונים או אובייקטים שפזורים במקומות שונים. וזה דבר שהוא קצת, הוא נושא בעבר, וחלק מכירים אותו, אבל אני חושב שהוא פחות מיושם, והוא פחות, פחות מיוצא, הוא פחות זמין. לקחת אובייקט, נאמר, מאוניברסיטה של אביב, ולחבר אותו לאובייקט אחר שנמצא באוניברסיטה חיפה, וליצור איזשהו תהליך אחר שמותאם לי, לצורך של מרצה מסוים שרוצה להעביר חומר מסוים, זה אתגר יותר מעניין, ואם אנחנו מקפידים על כל שלושת התהליכים הקודמים, אנחנו יכולים ליצור את האיחוד תוכן הזה, שכמו שאמרנו, אתגר מעניין, והוא איזושהי תוספת, שאנחנו מקווים שמאור יוכל, שיוכל ליישם אותה במאור, ובעצם להחזר שוב חומרים ולאפשר שימוש חוזר בהם, שימוש חוזר חכם, לא להחליף את האחרים, אלא ליצור תהליכים שונים מקבוצה של אובייקטים נמצאים במאגר. אחרי שראינו את הרקע לנושא, מאור במסגרת הזו ובהקשר של המגמות הבינלאומיות ולמאפיינים של האובייקטים, חשבו איגוד האינטרנט, מחב"א ומשרד החינוך, שזה בעצם שלושה גופים שכל אחד מהם, כל אחד מייצג קבוצה מאוד גדולה של לומדים וקהל הרחב שעוסקים בלמידה ובאינטרנט, וחשבו ביחד להרחיב את השימוש בטכנולוגיות למידה בהשכלה הגבוהה ובכלל, בפיתוח מועד של אחרי שהזיהו שיש פיתוח מועד, חשבו ביחד שנכון להקים מאגר משותף, שנקרא מאגר מאור לצורך העניין, ואנחנו עבדנו עליו בשנתיים שלוש האחרונות, עם תהליך האפיון ועד תהליך הממש, הגענו לשלב שממש ברגעים אלה העיצוב הוא עיצוב חדש, והוא מותאם לצרכים ולקחים שהפקנו במשך השנה האחרונה. כשהדגש פה כרגע, אנחנו מסתכלים על המאגר, אז הדגש המרכזי הוא באמת שנושא החיפוש הוא הנושא המרכזי פה, האפשרות לחפש חיפוש מתקדם, חיפוש נכון, שמותאם למטה דאטה שהגדרנו בצורה, בעזרת איזשהו תקן ישראכרט, שאני תכף אזכיר אותו בחצי מילה. ואנחנו מדברים פה על אפשרות החיפוש, אפשרות לגרום חומרים ולשתף את הקהילה, לא רק לצרוך מהקהילה, אלא גם לתת הקהילה. אפשרות ליצור מרחבים אישיים בכל המרחב המאוד רחב הזה ומאוד קולקטיבי, האפשרות ליצור אוסף אישי שמותאם רק לי כמרצה או לכל אחד מכם, שמבקש להכין קבוצה של אובייקטים או איזשהו תהליך למידה עבור הסטודנטים הספציפיים שלו, אז אפשר ליצור פה אוסף אישי, וכלים נוספים של בניית תכנים ודברים נוספים שאני לא אתעכב עליהם, אבל בגדול, בסופו של דבר, המאגר הזה מכיל קורסים, שיעורים מקוונים, מצגות וסימולציות. זה דבר שהוא כבר עובד, הוא קיים, ואנחנו נראה אולי חלק ממנו בהתחלה. בשלב מקדים לתהליך הזה, יצרנו איזושהי שפה משותפת, בעזרת קבוצת עבודה מאוד מאוד גדולה, ושקה שמופעה לתהליך מאוד ארוך. מי שעובדים את הלמידה הזו יושבת פה איתנו, יהודית ברלן, אוניברסיטת ברלן, פרופסורית ברלן, וישבנו ביחד וגיבשנו תקן שנקרא ישראכרט, תקן ישראלי למדעי הנתונים, שמבוסס על תקנים בינלאומיים, זאת אומרת, חברנו למה שקורה בעולם, חלק מכל התהליך שדיברנו עליו קודם, ויצרנו איזשהו אפיון של שפה משותפת לקהילה, התקן הזה מופץ, כל אחד מכם מספיק יש גם את התקן הזה מפורט, וגם על פרויקט מאור וגם על התקן מפורט, אז אתם מוזמנים גם להשתתף בו וגם להתחבר אליו, והוא מאוד בסיסי, אני לא אתרכב עליו, אבל בגדול זה התקן. כחלק מהתהליך פנינו למוסדות, התחלנו באקדמיה, וביקשנו תרומה של חומרים, יכול להראות לכם את הרשימה של המוסדות שכן תרמו חומרים, ויש מוסדות נוספים, אוניברסיטת תל אביב כמובן הצטרפה אליהם, אבל אנחנו רואים את אוניברסיטת חיפה, אוניברסיטה פתוחה, אוניברסיטת שנקרא פור בראו במשרד החינוך, מכון ויצמן, במטח, כרגע יש מעל 3,000 אובייקטים שהתקיימו פה בארץ, או
אובייקטים ללמידה, זה יכול להיות קורס שלם, זה יכול להיות אובייקט יותר קטן, ניתן לשימוש גם חוזר של כל אחד מהם. כל אובייקט מאופיין במטה דאטה שהגדרנו לו, ואפשר למצוא אותו, אפשר להקים אותו ואפשר לעבוד איתו. וזה האובייקטים כאן המספר 2000, אנחנו מדברים על 3000 שציינתי. עוד נקודה שהיא מאוד משמעותית, אנחנו התחברנו בתהליך הזה למאגר אמריקאי שנקראנו לו, הזכרנו אותו בבוקר, אבל המוטיבציה להתחבר למאגר הזה הייתה באמת מאגר בינלאומי, מאוד גדול, מאוד רחב. הקהל שלנו נכנס דרך הפורטל הישראלי, בעצם לחפש חומרי למידה מקומיים, והגיע למאות אובייקטים, מאות אלפי אובייקטים, או אלפי אובייקטים, אובייקטי למידה קיימים, שהם בשפה האנגלית ובשפות אחרות, ואפשר להשתמש בהם, והם חלק מהדאטאבייס שאנחנו בעצם נגשים אליו. יש שם קהילה מאוד גדולה ופעילה, המון קבוצת עבודה, המון שיתופי פעולה של מידע שעובר בין מיטל שמייצג את פה את המוסדות להשכלה גבוהה ועובד מול נרלו, ניסיון המומחיות ושירותי רשת, שבמקביל אנחנו נהנים מפורטל מקומי, בממשק משתמש בעברית, כל היכולות והצרכים המקומיים שלנו והחיבור למאגר המאוד גדול הזה. ובעצם הפרויקט הזה הוא פרויקט משותף, אנחנו חושבים על המקרה הראשון של מרלו, מי שמכיר את המאגר הזה, החיבור, אחד השותפים הראשונים מחוץ לארצות הברית, וסלון ששמענו הבוקר זה עוד מודל שנמדה להתיינסמת, וזה שני דברים שהם יכולים מאוד להשאיר את הנושא של הלמידה. אנחנו התחלנו, כמו שאמרתי לך, התחלנו איזשהו תהליך של מחקר ראשוני בבחינה של הנושא, אני יותר התמקדתי בצד של מאור בהצגה של הפרויקט, ופה התחלנו לשאול שאלות, שכרגע אנחנו עומדים בשאלה של איזה חומרים יתרמו ואיזה מוסדות יתרמו, כדי באמת לענות על שאלה האם הכיוון הזה של תרומה של חומרים הוא כיוון שיותר שתופס גם בארץ, שקיים גם בארץ, שמתחבר למגמות שהזכרתי בהתחלה, או שאנחנו עדיין מנותקים, ואנחנו באמת מוסדות לא רוצים לשתף או לא יכולים, או פחות רואים בצורך בשיתוף של חומרים. והיה חשוב באמת לראות בשלב הזה. השלב הבא, אנחנו באמת ננסה לבחון את תהליכי הלמידה שעושים עם האובייקטים האלו, שאלה דברים שיותר מעורבים למאגר. אבל אלה היו השאלות הראשונות ששאלנו, שזה בשלב הראשון, המאגר הוא מאוד חדש, השימוש שלו, זאת אומרת, השימוש שלו הוא רק לאחרונה. ובחרנו את זה בשלב הראשון ל-2001 אובייקטים, היום כבר יש יותר, 3,000 משהו אובייקטים, ועושים את המידע הזה מאחורי מקבצי הלוג. וראינו איזשהו פיזור מאוד מעניין, מאוד רחב, יש יותר ויותר, יש חומרים שנוגעים לכל הקהלים ולכל הדיסציפלינות. אתם רואים מספר אובייקטים שמופיע פה, ומה שיותר מעניין אותנו בעניין הזה, זה שבסופו של דבר המאגר, האוכלוסייה האקדמית או האקדמיה בארץ וספקי התוכן ומשרד החינוך מאוד מאוד, או לא מאוד מאוד, אבל מסכימים ורוצים לשתף מורה למידה. תהליך לא פשוט, תהליך לא... שכנראה הוא מסביר למגמות שדיברנו עליהם קודם, אבל הדבר הזה קורה, הוא קורה למספרים יחסית גדולים, שמתחושה שלי, וכמה שאנחנו רואים פה במספרים במכתב הזה, אנחנו רואים שהמספרים גדלים יותר ויותר. ראינו, אני לא התחלתי במוסד שאמר ש... או שבעצם בצורה זו או אחרת לא הסכים לקרוא קוראים, מוסד אקדמי. יש ספקי תוכן שבאמת יש להם את ההשתלטות, אבל בעיקרון באקדמיה יש לנו היום את הנכונות ואת הרצון לקרוא את ההשתלטות של החומרים. אני עובר ככה בקצרה על הטבלאות, אני לא אתמקד כי אנחנו חושבים את הערים הטכנולוג, אבל אנחנו רואים שיש יותר, יש חומרים שקהלי היעד שלהם, שהם מיועדים לקהלים שונים, מוסדות ומכללות, ולא תמיד זה חומר ספציפי, זה יכול להיות חומר עיון שמתאים גם וגם. וכאן אנחנו רואים את התורמים, אנחנו רואים מגוון של תורמים, ואנחנו רואים קבוצה מאוד מאוד גדולה. הדברים האלה כבר מעודכנים, וזה מחקר שעשינו פה לפני כמה חודשים,
שלושה חודשים אבל כבר. אז אם אני רוצה ככה רק לסגור את העניין הזה של המסקנות שיש לנו מהמחקר המאוד ראשוני שעשינו על חומרי הלמידה, וכמו שאמרתי יש מחקרים נוספים שאני רוצה לעשות בהמשך, אז יש לנו מאור משתלב מאוד עם המגמות ועם הכיוונים ששאר העולם הולך, ואנחנו רואים את זה יותר ויותר, גם בנכונות מצד המוסדות וגם בנכונות מצד אנשים וגופים פרטיים וגופים שעוסקים ב-K-12, שזה מתחבר למגמה הקיימת בעולם הרחבה יותר של שיתוף יצור חומרי למידה. אני פחות מתעכב על הנושאים אחרים, על המאפיינים של המחקר, אבל זה בגדול הנושאים שלנו היו מעניינים להציג את מאור פה כחלק מפעילות מיטל, ולהזמין כל אחד מכן, אחד כמובן להשתמש בזה, אבל מה שיותר מעניין, לא לשימוש, זה גם לתרום חומרים, לתרום חומרים למהלך הזה, ויש שני פרויקטים, יש שני פרויקטים שאני כן רוצה להציג אותם, שני פרויקטים שאני רוצה להציג אותם כחלק, כפרויקטי המשך שלנו. אנחנו כחלק ממאור, מאגר נורדוח, מביאים דיסציפלינה שתרכז חומרי למידה בתחום לימודי היהדות. וכל מי שיש לו נגיעה, יש לו מכיר מומחים בתחום, אנחנו נשמח שיצרו איתנו קשר ותצטרפו לקבוצת עבודה שאנחנו מקדמים בנושא הזה. הקבוצה הזו בשותפות עם קבוצת נוירולוג בארצות הברית, ואז ננסה לרכז, להיות איזשהו מרכז בינלאומי לחומרי למידה בנושא היהדות, שתהיה תחת המסגרת של מאור ושל נוירולוג. מה עם עברית? סליחה? מה עם עברית? מה זאת אומרת עברית? גם וגם. לימודי שפה. לימודי? כרגע זה ג'וי סטאדיה, אז אפשר להקים את הסיפלינה של עברית, אבל אנחנו מדברים על לימודי היהדות, הכי רחב, שכולל את כל... להסביר איזשהו מאגר מרכזי שירכז את מה שהוא יכול לרכז תחת הבוגר הזאת של לימודי יהדות, ושיהיה קבוצה של מומחים שגם תעריך את זה בהערכה וגם תהיה חלק מהקבוצה של מסגור לחיים האלו, וזה קבוצה אחת. נושא אחר שאנחנו רוצים לחבר לנושא המאגר שלנו, זה כל נושא הפיריף, בעצם מנגנון להערכת עמיתים, מנגנון מובנה. אנחנו נעשה סדנה בקרוב למרצים של מקצוע שמסכימים להתחבר ולהעריך חומרים אחרים, חומרים דיגיטליים, אנחנו נשמח להנות את מועדנו. ולצלח לכם לתפוצה הזו, וזהו, מוזמנים להשתמש בו במאגר.